יבוא מעז דף נ"ב, אשר הוא מתחיל בעזרת השם, כמה מילים אחרונות של הדף הקודם בנקודותיים. למד ממישנה אחרי המחלויקס ברבון גמילי לחכומים, אם יש גט אחרי גט, או מימה אחרי מימה, כיצד, עושו מימה, ואחר כך נתן גט וכולו. נשמעת על השאלה, הרי הם מביאים מחלויקס, ועכשיו הכיצד לכאורה בא לפרש את המחלויקס. המחלויקס היא בגט אחרי גט, איי, גט אחרי גטו אתה מביא מעשה של גט אחרי מימה. אז מה, איך זה משתלב? אומר רב יהודה אוכל קומה, הכיצד לא בא לפרש את המחלויקס. גט אחר הגט, ומיימה רחם מיימה, כדעמורון. זו מחלויקס, וכל פירוט המחלויקס, מה הוא עשה, למד בברייסה בדף הקודם, המישטה לא מפרטת זאת. כיצד? מתחילה המישטה דבר חדש. יוב, אומר חודו מאחס, מהחס, כיצד? סיידר התור אוסו, אם הוא עשה כמה דברים, אז זה המישטה מפרטת. והדבר הראשון, אוסו מיימה ביבים תוי, ונוסה לו גץ, ריחו אימנו חליצה. אז מה למד במשנה אוסו מיימה ואחר כך הוא בואה לתותאי אבומו הרי זו כמצווסו אז הגימור הבינה כמצווסו שזה הסדר הראוי. לימי מסייע ליה דומה רבוני שנכון מדוירייסה יכול לעשות מיד ביה מדרבונון יקדים ויעשה קידושן. מצווה סיבומו מקדש ואחר כך בויל לכאורה במשנתנו מפורש כדבריו. דוחה הגימורי אי מאף זו כמצווסו יכול גם לעשות כך אבל לא שכך צריך לעשות לכתחילה. שואל את הגימורי אם כך פשיטה למה לא? אם הוא רוצה לעשות מימה לפני זה, ברור שיכול לעשות. עונה הגימורה, היה צד לומר שלא. סלק דייתו חמי נקים דום אמר, בדאז בי שמי למדנו, האוי שמיימה ביבים טוי, הוא קונה את הקיניון גומו, פורח ממנו זיקס יבומין, מסתלק את הזיקה, ויכול לו לב זיקס אירוסים ונישואים, כמו אישה רגילה, עכשיו צריך חופה מדייתו. אם שאם אדם עושה מימה הוא מאבד את המצווה, גם לדאז בי סילי, לקופונים, יש כאן חיסרון במצווה, למצווה קרוביד, קומה שאין שום חיסר אז למעשה משנתנו אין ראייה לרבונה, אבל להלוך אלמייסע נפסק כמו רבונה, שמדרבנון יעשה קודם מימר, קידושי כסף או שטב, ורק אחר כך יבעל את יבים תוי. גופה, עומר רבונה, מצפס יבומין מקדש ואחר כך בויל. ואם בועל אלבוס המימר, קונו. נשאלת השאלה, אם בועל אלבוס המימר אחריה באילה, פשיטה. דו, כאן יהיה בביה, יש לנו איזשהו צד שהמימר יקלקל אחר כך. אלוהימה, אם בואל ולא עם מימר קונו, כי זה רק לכתחילה. שואל את הגימור ואותני בברייסה, שאם בועל בלא ימיימה, לא יכה. אז הגימור הבינה שלא יכה, לא יכה מלכה סרבוים כעבר עליו. איזה לאו? לכאורה לאו של איש אסך. כי כיוון שכתוב בתוירה לעשות קודם קידוש ולאחר כך איבום, ככה הגימור הבינה כעת, והוא עשה מיד איבום, אז הוא עבר על איסור איש אסך, לכן הוא לא יכה. אז מה רב אונו אומר, בועל בלוי ימיימה קונו? הוא צריך לא לקנות, כי זה, כי זה איסור ככה. עונה הגימור ודאי שהוא קנה. כל העניין של לעשות מימה לפני זה זה רק מדרבנון, ומה הכוונה לא יקרה מקס מרדוס מדרבנון. כי זה חוצפה, זה זילות לעשות ביה בלי מימה, לכן הוא לוקה. לא והגימור משווה לזה מה שרב, דה רב, מנגיד, מן דמקדש <תקפק> בביה. הוא דיבר בסתם אישה, שאפשר לקדש בכסף או בשטר בביה, אם הוא קדש בביה זה זילות, זה פריצות. והוא ואוהדים ביבומו, כך למדנו לעיל בברייסה שביבומו גם, אז מקס מרדוס. הוא מן דמקדש <תקפק> בשוקה. מי שמקדש אפילו בכסף או שטר באמצע השוק, זה זילות, זה פריצות, ולכן גם על זה הוא הלקה רב הלקה מאקס מרדוס. הוא מאן דמקדש בלואי שידוכי. מי שמקדש בלי לעשות שידוך לפני זה, זה גם פריצות. הוא מאן דמבאט לגיטה. אדם שלח גט לאשתו על ידי שליח, ואחר כך הוא רץ אחרי השליח, מבטל את הגט, הוא לא לוקח ממנו בחזרה את הגט. חוששים שאחר כך השליח לא ישמע בקולו וייתן את הגט, הגט באמת מבוטל. הוא מאן דמוסא מוידוי הגיטה. מי שכפו עליו לתת גט, בזן כפו עליו, הוא נושא, נותן לפני זה מודעה שהגט שלויים ידע איתוי, אז הוא מוציא לעז על הבנים אחר כך, אז רב ילכה אותו מקס מרדוס, ומן דה פוקיר שליחא דרבונון. שליח בזן, שבא בשלוחס בזן, להודיע לו משהו, והוא מתחצף אליו, אז רב ילכה אותו מקס מרדוס. ומן דה שועי שמתא דרבונן עלי, מי שמשה עליו נידוי שהטילו עליו תלוס עניין משלושים יום, ולא יאוסה לבית דין, לא בא לבזן, וטובה לשמתא, לא מנסה לבקש אז הילקה אותו מקס מרדוס, ועל חסנה דה דויר בבי חמוי, על חתן שגר בבית חמותו, כי חושדים שחמותו יכולה לחטוא איתו. שואלת הגימורת דה דוירין, רק מי שגר בבית חמותו, אותו הילקה רב מקס מרדוס, דה חולף מי שרק חולף, לא היא. והוא דה חולף מי שהיה איזה חתן שרק עבר אבובה על שער דבי חמוי, ונק דה רב שש רב שש הילקה אותו, עונה הגימור אמרו מי דם בבידיים מחמסי. חמותו הייתה חשודה עליו ועצה קול, לכן נערדוי חולקים על כל הרשימה, נערדוי אמרה בכולו, בכל ובכל הרשימה הזו, לא יימן נדרב. אלו באחד למקדש בביה ובלא שידוכיה. הוא עשה את שתי העוולות. הוא לא עשה לפני זה שידוך, וגם קידש מיד בביה. אבל אם הוא מקדש בכסף, בלי שידוך, או שמקדש בביה עם שידוך, הוא לא ייקה. ויקד אמרה בשם נערדוי, אפילו בשידוך אינם. כל מקדש בביה, אפילו אחרי שידוך, משום פריצוסי. תונו רבנון, כיצד מימה קונה ביבומו? לא סן לו כסף, או שווה כסף, ואומר רש"י, ואומר לו איסקת שלי במיימר יבוא מין, אז הקידושים האלה חלים רק מדי רבונם. רש"י כאן שואל שאלה מעניינת, למה הקידושים תופסים רק מדי רבונם? במה זה שונה מאדם שמקדש סתם אישה, שהקידושים תופסים מדי רייסים? אומר רש"י, רש"י מאוד יסודי, יש לזה זה הרבה רייד, רש"י אומר שהרי אין קידושים תופסים באיש אסח, בעצם איש אסח. אלא מאי? התירא התירה לו לייבם, לעשות באילה, אבל התירא לא התירה אותו, התירה לו לעשות כאישה נוכרית, אלא כסדר המצווה, וביהו דקוס ברכה מוני. ולכן בעצם קידושן זה קידושן באיש הסך שהם לא תופסים. לכן כל המים זה רק מדרבנון. ובשטר הקיצון ממשיכה אברייסה? מפסיקה הגיבורת אברייסה בשטר הקיצון, מה השאלה? ברגע שאמרנו שחכורים תקנו, שיועילו קידושן ויבומו, כמו שמועילים בכל אישה, אז בכל אישה כדאמור בקידושין, שאיך מקדשים אישה בשטר? כוסב לה על הנייר על החרס, אף פשעים בו של פרוטק, לא מקדשים בו, מקדשים בכתב, הרי את מקודשת לי ומסר לה אז כך גם ביבומו. עומר הבא יוכקו אמר, שטר כסובה סיבום מכיצד, שהוא כותב לה כסובה יבום, מה הוא כותב? כוסב לו, אני קיבלתי אז פליניס יבים תיאולי, לא זון ולפרנסו כראוי, אבל כמו שלמד בדף למ"ט, כיוון שהקנו לו אישה מן השמיים, ובלבד שתקסובוסו הנכס הבאילו הוא לא צריך לשעבד את נכסיו לקסובוסו, אלא רק נכסי בעלה הראשון משובדים. אבל כמו שלמדנו שם, ויילס לו מרישן, הבעל הראשון לא הותיר נכסים, תקינו לו רבונו מישי נכסובה כדי שלתיקה לו בינו ולוציו. מביא הגימור הספק, בואי מיני אביי מרבה. למדנו שגט מועיל ביבומה מדי רבונו, שאחר כך כבר אי אפשר ליאבם. נוסן לו גט ואומר, הרי את מגורשת עמני, כך היובום קרא אומר לה. ויהיית מוטרס לכל אודום, מהו? אז למעשה, באיש אסיש, שאדם יגרש בכזה גט, הגט לא מועיל בכלל. השאלה היא, האם ביבומו זה כן יקלקל? גט יבומו דרבנונו, אם כך גט דמאנה באיש אסיש, מה נבי גט דמאנה באיש אסיש, למאנה ביבומו, גם לא מדרבנון. או ידיל אוסלא אכלופא בגיטה. יבואו להחליף, אם אמרו שכזה גט לא מקלקל, יטו שגם גט רגיל לא מקלקל ביבומו, אז אולי גם בזה גזרו. אז למעשה רש"י לא גורז כאן את המוסגר, ורש"י סובר שהאיבויה נשארה איבויה. אבל יש כאן גרסה, אום מלא, שרבי פשט לו, חיישינן דלמרוסלא, אכלופיה בגיטה, באמת גם הגט הזה מקלקל, שאי אפשר אחר כך לייבם. מה הסקיף לו רבי בר חונון? על רבי שהוא פושט, שהגט הזה מועיל, למה הוא מועיל? ולפי רש"י מה הסקיף לו, על הבייה, איך הלכה וחלקה כזה צד שהגט הזה יקלקל. אלו מעטו, יואב לו ניורי בעלמי, היור המילך ייתן איזשה ויגיד לה את מגורשת לי או משהו כזה, אוכלנן בדה לו? ודאי שלא, כי זה לא גט בכלל. אז גם זה, בכלל לא גט. הוא אומר, לי, זה לא שווה. זה לא דומה. אוסום לא היא בכהונה. אדם נותן סתם פתק, זה לא פוסל אותה מכהונה. זאת אומרת שאם קוניה נתן גט לאשתו, שבכלל לא גט, נתן לה סתם איזה נייר, אז יכול להישאר איתה, היא לא גרושה. אז במילה, גם ביבומו זה לא כלום. אבל אוכל בגט כזה, שהוא אמר לה, הרי את מגורשת סמי ואת מותרת לכל אודום, לא כה פוסל בכה כתוב פסוק בכויאני ואישו גרושו מאישו מבעלה לא יכוכו, מאישו מיותר, ואישו גרושו לא יכוכו. אלא בא הפסוק לומר אפילו לא נסגר שאין לו מאישו, הוא נתן לה כזה גט שלא מועיל כלום. כל הגט הוא רק מגורש אסמני וגם מותרס לקולודום. לא יכוכו, זאת אומרת שהיא נאסרה לכהן גם על ידי גירושים כאלה. והיינו ריח הגט שפוסל בקורונה, זה ריח גט שפוסל בקורונה, זה רק ריח של גט, זה לא גט ממש, הגט הזה לא מועיל בכלל לגבי להוציא אותה מבעלה. ממילא אם זה מוע אז ייתכן שזה מועיל גם לעניין לאסור יבומו. כיוון שעושה לה בגיטה. אז לפי רש"י הדבר נשאר בספק, לפי הגרסה כאן בסוגריים, רבי מבית פשט שזה פוסל. עוד ספק, עומר עומבר חומה. הרי יאמרו, למדנו. עומר רכוד ללאו לו, אחד ניגש לסופר, הוא ביקש לו, כסויבגט לארוסוסי, אני כבר קידשתי אישה. אתה תכתוב לי גט, לקשכנוסנו אגרשנו. אני אשתמש בגט אחרי החופה. הרי זה גט. הוא יכול להשתמש בזה אחרי החופה אם הוא יגרש בגט הזה, הגט יועיל. אומר רש"י, אפילו שלמדנו שגט יושון דיינו שאחרי כתיבת הגט הוא יתייחד איתה, אז הגט פסול. אז נכון שלכתחילה אסור להשתמש בגט הזה, אבל אם ישתמשו בגט הזה, הגט הזה כשר בדיעבד. אז גם כאן הגט יהיה כשר בדיעבד. למה? מפני שביודו לגרשו. בשעה שכתבו את הגט, היא כבר הייתה ארוסו. ארוסו גם אפשר לגרש, היא בעס גי לכן הגט הזה נכתב כרחוס ואפשר להשתמש בו גם אחרי הנישואין. אבל לאיש או בעל מאדם ניגש לסופר, אמר לו, תכתוב לי גט לאישה זו וזו, שאם אני אקדש אותה, אני אוכל לגרש בגט הזה. אין גט, מפני שאין ביודו לגרשו. בשעה שהוא כתב את הגט, היא לא הייתה אשתו, אז הגט לא נכתב לשם גט בכלל. ולכן, אם הוא אחר כך מקדש אישה זו, הוא לא יכול להשתמש בגט הזה. זו הכל הקדמה לאיבוי. בואי רומא בר חומה, ליה אדם שכתב גט ליבים טוי לפני שהוא איבם אותה. ורוצה להשתמש בגט הזה אחרי שהוא איבם אותה. האם הוא יכול להשתמש בזה? כיוון דאגידה בעיקר רוסו עושה דאמי. כיוון שהיא אגודה בו, היא אסורה לכל שאר האנשים, היא אסורה לשוק. אז היא נחשבת כמו ארוסתו, והגט יש לו שם גט, הוא יכול להשתמש בגט הזה אחרי הנישואין, אחרי האיבום. אוי דילמא כיוון דלויובת בו מימה כיוון שלא קידש אותה? לא היא. אז למעשה הראשונים טמאים. ואם הוא כן עשה מיימר, אז פשוט לך שכן, המיימר קונה רק מדרבנון. המסברים הראשונים שיש כאן חיסרון בגימור, יש כאן שלוש צדדים באיבוי. הגימור כאן קיצרה. הצד הראשון שהגט יועיל מדוי רייסה, כיוון שהיא אגודה בו, אז היא כמו הרוסו, אפילו שבעצם עדיין לא שייך בגט מדוי מדוירייסה, בכל אופן היא אגודה בו, ולכן הגט הזה יועיל, הוא יכול להשתמש בו בדיעבד, אחרי האיבום אם הוא ישתמש בגט, הגט יתפוס ותהיה גרושו. הצד השני שמדוירייסה ודאי שהגט איננו גט. כיוון שהיא בכלל לא עדיין הרוסה לו, היא רק זקוקה לו. אבל ייתכן שמדרבנון הגט הוא גט. ואם אחרי כתיבת הגט הוא ייבם אותה, והוא נתן לה גט, אז נכון שהגט לא מועיל שהיא תצא ממנו. אבל למשל אם עכשיו הוא ימות, אז היא תיקרא גרושו ולא רק אלמונו, היא תהיה אסור לו כהן. והצד השלישי באי בויה, כי אם דוליוב בו מימה, אם היה עושה מימה, אז הגט היה מועיל מדרבנון, כי המימה... קידש אותה מדרבונן, אז הוא כתב מימה, הוא נשא מימה, או ואחר כך כתב את הגט, אז מדרבונן הגט יועיל גם אחרי הנישואין. אבל כיוון שהוא כתב את הגט לפני שהוא עשה מימה, הוא לא עשה מימה ולא איבום, אז אפילו מדרבונן הגט כלום, והיא מותרת גם לכהן אחרי שהוא ימות. אלו שלושת הצדדים. האם הגט מועיל מדוי רייסה אחרי האיבום? האם הוא מועיל מדרבונן אחרי האיבום? או שאפילו מדרבונן איננו גט. אלו שלושת הצדדים, ועל כל שלושתם הגימור מסיימת תיקו, נשאר בספק. מביאה גמורה עוד ספק, בואי רב חנניה. יובום שעשה מימר ביבימטוי, ואחר כך כה גט, אבל הוא כתב מפורש שהגט הוא לזיקוסוי, לזיקה שיש ביניהם, ולא למאמורוי, לא למאמר שהוא קידש אותה. או להפך, הוא כתב שהגט יהיה רק למאמורוי, ולא לזיקוסוי, מהו? האם הגט הזה הועיל או לא? ומה צדדי הספק? מימר אילוי זיקה קורומה? אומר רש"י, כשעשה מימר נדבק עם הזיקה, ונתוסף עליה. ממילא אי אפשר להפריד מיניהם. הוא כן הפריד, הוא אומר שהוא נותן את הגט רק לזה או רק לזה, ואבלי כמגרש חצי אישו. המגרש חצי אישו לא עושה לו כלום, הוא יכול ליאבדם אותה כעת, זה כלום. אוי דילמה, היילכודי כואב, היילכודי כואב. אז זיקה עומדת לבדה, והמימור עומד לבדו. לא שאחד נדבק על השני. ממילא, אז הגט שהוא עשה, אומר אז כך. אם הוא נתן גט לזיקה, אז ודאי שהזיקה פוקעת מדרבונון כביכול, וכאילו שלא יבונו שוב לא יבנה, ואסור לאף אחד לייבם אותה. אבל אם הוא נתן גט למאמורי, אז הגט ביטל רק את המיימר, ולא את הזיקה. אז נכון אומר רש"י שלא עצמו יהיה אסור לייבם כעת, כי הוא בכל אופן נתן גט. אבל אחיו יוכל כעת לייבם. כי אפילו שעד שהוא נתן גט, היה אסור לאחיו לייבם, כיוון שאחד האחים עשה מיימר, אבל ברגע שהוא נתן גט לממורי, הוא סילק את ממורי, ונשאר כבתחילה שיש רק זיקה, אז האח האחר יכול לייבם. זה הספק של רב חנניה. שולט הגימורי, מה הספק? וטיף שלט ל"ד הרובן. דא אומר רובן, למדנו דף ל"ב. שם למדנו יש משנה, שיש כאן שלוש אחים. נשואים לשלוש נשים, שאין קשר ביניהם. ראובן שימועי לוי, עכשיו ראובן נפטר. בא שימועי, ועשה מימה ב-16 ראובן. ועכשיו שמען גם נפטר, אז ליבו לא יכול ליאבם לא את אישס ראובן ששמען עשה במימא, ולא את אשתו המקורית של שמען. למה? כי על אישס ראובן יש שני זיקויס, זיקה סראובן וזיקה שמען שעשה מימא, כמו שלמדנו שם את טעם הגזיר מדרבנון. וגם את סרוסו, דהיינו את אישס שמען, הוא לא יכול ליאבם. שם אמר רובן, נוסן לא גט למאמורי, אם לפני שהוא מת שמען, הוא נתן גט, והוא פירש שהגט הוא רק למים אבל לזיקה. הוא אז כיוון שנתן אז אה, הוא הכיל עליה את זיקוסוי, וכשהוא נתן גט הוא סילק את זיקוסוי, אז כעת אשתו של שמן יכולה להתייבם על ידי לוי. מרעש מביא משם שבאמת לוי גם יכל ליבם את איש אס ראובן, הכיוון שהיא קיבלה גט, אז חששו שיחליפו בין זה ל... יבוא מי שקיבלה גט, לכן אסור עליה להתייבם אלא יחלוץ לה. יש שם עוד דרך בדברי רובע, שגם היא עצמה איש אס ראובן יכולה להתייבם. הקופונים מה רואים בדברי רובע? שהמים הלחוד והזיקה לחוד, אפשר לתת גט למים הלחוד. עונה הגימור לרוב בפשיטה לי, לרב חנן מבוא בוא אלי, איך עובד המימה? האם הוא נדבק על הזיקה או שעומד לחוד? מי. טייקו נשאר בספק. מה למד המשנה? חול <אכל> לעצמך אכך ועוש המימה, המימה לא תופס. למה? כי ברגע שאכלוצו יסורה עליו בלאו, ואין קידושין תועם שמחי ולאוין. עומר רב יהודה מהרב, זו משנתנו דבר רב עקיבא. דאומר אין קידושין תועם שמחי ולאוין, כמו שלמדנו, ואם אב ולכחון, מוימרים יש אחא חליצה כלום, כי קידושין תו איבסין בחי ולאבין. שואלת הגמור, מי מוציא סמוק לת משנתנו כרבי עקיבא? וכותוני רישה של המשנה. נוסן גט, ואחר כך ארבוסו מימה, צריכו גט וחליצה. זאת אומרת שאחרי שנותנים גט ליבומו, עדיין יש עליה זיקה, והמימה תופס. זאת אומרת שהגט לא אוסר ליבוא מדוי רייסה, אין עליה עליו. ויהי רבי עקיבא, קיבנו יאהב לו גט ליבומו, מי ממענה במימה. הרי יש כעת איסור מדוי רייסי לייבם אותה, ככה גמור מבינה כעת. איך חוראים שכך סבר רבי עקיבא? הוא טעני רבי עקיבא, הוא אומר מנין נא ניסן גט ליבים תוי. במקום לעשות חליץ נתן גט, שנס רולו ולא מיס, לייבם אותה. שנאמר כתוב בתוי ראה, שאם אדם נשא אישה והוא גירש אותה, היא הלכה והתחתנה עם אדם אחר, והאדם האחר מת או גירש אותה, ויוכל ביי להוריש לא נאשר שילחו, לא שוב לקחתו ליס ללישו. אשר שילחו מיות מה זה עכשיו השילוח המיותר? אחר שילוח שיש לך אחרת, שעל ידי שילוח לבד, על ידי גט לבד, היא נאסרת עליו. אפילו שלא יתחתן עם אדם אחר. מי זו? זו יבומו. אז רואים שרבי עקיבא סובר שיש עליה להב, ולפי רבי עקיבא אחרי להב לא תופסים קידושנו, אז אחרי גט ליבומו, איך תופס מימה? עומר אבא ש... ודאי שגט יבוא מין זה רק מדרבנון. הוא קרוא הפסוק שאבראיסי הביאה עבדה של רבי עקיבא, הסמכת בעלמה, וכמעט זה רק מדרבנון וודאי ש אומר רבי, אין הדבור עם אלונו שבמשנה, שאחרי חליצה לא תופס מימר, אמורים, אלו לדבר רבי עקיבא, שיואיסע חלוצו, שיש עליה לאו, כערווה, כאישה, שיש עליה חיוב קורס, שאין קידושין תאיבסין. אבו על חכומים או אמרים, יש, אחר חליצה כלום, מימר תופס, כי יש רק לאו, וקידושין תאיבסין בחי ולאווין. אומר רבי, ואני מר, תלוי, אם עושה את תופסים קידושין, אני גם סובר כמו חכומים, שבעצם יש כאן תפיסת קידוש בחי ולאו בקידושים גמורים, הוא לא קידש אותה במימה יבומין. אבל קיצ'ל לשום יבוס, הוא קידש אותה במימה יבומין. אין אחר אחליצה כלום, קידושים כאלה לא תופסים. למה אומר רש"י, לפי הדרך הראשונה בגימור, הוא מתנהל עוד כמה דרכים, כי זה קידושי טועס. הוא טועה כביכול, שגם אחרי חליצה, כל זמן שלא התחתנה עם אדם אחר, עדיין יש עליה איזשהו זיקה ואפשר לקדש אותה במימה. באמת זו טעות, ולכן זה קידושי טועס. תניה הידוך, בעוד ברייסה שנינו אותה בתמחלוקה ז החולץ לבים וחוזר בקיצ'ו. רבו יימר תלוי, אם קיצ'ו לשום אישוס, כמו אישה רגילה, צריכו עמנו גט, אבל אם קיצ'ו לשום יבמוס, במים יבומין, אין צריכו עמנו גט. מה רחומים אומרים, בין שקיצ'ו לשום אישוס, בין שקיצ'ו לשום יבמוס, צריכו עמנו גט. אומר רבי יוסף, מה הייתה עמד הרבי? עשה הוא כאוידר בניכסא הגר וכוסובו שלא ין דלוי קונה. גר נפטר, בלי להתיר אחריו ילדים, אז אין לו יורשים אחרים לגר, כקודם שנוהל אז מי שמגיע ועושה חזוקה בשדותיו, הוא קנה את השדות, מהפקר. היה כאן אדם שהיה לו שדה בשכנותו של הגר, הוא אדר, הוא חרש את שדהו. בטעות הוא נכנס לשדהו של הגר, הוא לא התכוון, הוא לא ידע בכלל שהגר נפטר או מה. ואז נודע לו שהגר נפטר רוצה לזכות על ידי עידור שהוא תיקן את השדה שעשה חזוקה. אומרים לו שהוא לא קנה, כי הוא לא התכוון לקנות. אז גם כאן, כיוון שהוא התכוון לקנות על ידי קידושי מימה, ומימה לא מתאים כאן, אז אין כאן... קניין זה קידושי טועס לא וזה לא חל. כך ביה רבי יוספת דעס רבי. עומא לאביי מי דומה? זה לא דומה בכלל. אוסם ליקום מחב למקנה, שם הוא בכלל מתכוון לקנות, הוא מתכוון לחרוש את שדהו. אוכל כל מרחב למקנה, הוא מתכוון לקנות את האישה. אלא שהוא טועה שיש עדיין זיק ביניהם ואפשר לקנות אותה במה יאמר? באמת אפשר לקנות אותה רק בקידושים רגילים. אבל הוא נותן הרי קידושים. אשר הקידושים יועילו בתור קידושים רגילים. אולי דמיה אלא לא יודע בניכסי גר זה יש כאן שתי הגרים שנפטרו, שדותיהם נהיו הפקר. הוא ניגש לשדה של ראובן הגר, ובאמת הוא חושב שזה ששימן הגר, והוא מתכוון לקנות את זה. ודאי שהוא קונה, אז גם כאן. הוא חושב לקנות את האישה על ידי, מכוח אחיו, ובאמת הוא יכול לקדש אותה רק מכוח איש ואישה רגילים. אבל בכל אופן הוא מתכוון לקנות. אלו מר הבעיה. אוכל מעסקיני כגוין דומה שלי במיימר יבומין. רבי סובה מיימר אילו זיקה קרמי, כמו שאמרנו מקודם, בדעת סבחנינא שמס מה שתקנו מימה חכומים, היינו שאם שה... יש זיקה, אז המימה נדבק על הזיקה ומחזק את זה. במילה, אסוייח ליצא, כאן כשהוא חלץ לפני זה, אף קאתה לזיקה, אין כבר זיקה, אז מימה לא יכול לתפוס. ברבונוס אברה, אי די כואב, היילכו די כואב, כמו שרוב אמר מקודם, שמימה זיקה היא מפני עצמו בלי קשר לזיקה, ולכן גם אם אין זיקה והוא קונה במימה, המימה חל. ולכן זה אותו דבר, מי קורא, לפני שעשה החליץ, היא לא אמר לו יסכת שלי במים היבומין, מי לא ימהנה? זה ודאי מועיל, בלי קשר לזיקה, אשתנאם הקשן זיקה מהנה. זה פירש אביי, רוב הוא אומר, לשיטתו אומרים הראשונים, הוא לא רצה לתלות את זה במחלואיקס, הוא סובר שוודאי שהמים עומד לחוד. לכן הוא אומר, היא דומה לו במים היבומין, כולם לפליגי דה מהנה. רוכם מעסקין כאילו הוא אמר לו יסכת שלי בזיקה של הוא אומר, אני רוצה לקדש אותך בזיקה של היבום. הוא נותן לה כסף קידושין, או שטר קידושין, אבל הוא מזכיר את הזיקה. רבי סובר, יש זיקה. תמיד יש זיקה ביובום ליבומו. ממילא, כשהוא מקדש בכזה לשון, אז זה חל, הוא כאילו מחזק את הזיק על ידי קידושין. אבל באופן שלנו בעשור החליץ ההפקעתה לזיקה, אז לא מתאים לקדש בכזו לשון, כאלה קידושין לא חלים. רבונו סברא אין זיקה, אז גם מעיקור אי לא אומר לו, עסקת בזיקה סובה מלאי מהנה. ודאי שזה מועיל אפילו שאין זיקה. השתנה במאהנה, כי אין הבדל ב אפשר ויאמר, בחליצו כשירו, אם הייתה חליצה כשרה, הוא לא נתן גט קודם, אלא הוא חלץ. קווידו אמר לו איסקאצ'ל בזיקה מן כולם לפליג גדולי מהנה, כיוון שהמיימרק הזה מועיל בטור לחזק את הזיקה, וכאן כבר פקע הזיק על ידי החליצה. ואוכל בחליצה פסולו כמי מפליגה, הוא קודם גירש אותה בגט, ועכשיו הוא עושה חליצה. אז החליצה הזו היא חליצה רעועה. מר סבא חליצה פסולו פייטרס, היא מפקיעה לגמרי את הזיקה, כך סובר רבי, ולכן כבר אי אפשר לקדש אותה בזיקה סיובומין. ומר סבא חכום סובים החליצה פסולו אינו פייטרס, לא מפקיעה לגמרי את הזיקה, הנשארה קצת זיקה, אפשר עדיין לקדש בזיקה סיובומין. רב אשר עומדה כולם החליצה פסולו אינו פייטרס, ונשארה זיקה. ואוכל ביש תנאי בחליצה יש מחלוקס, כתוב בתוירש, יש מושג של תנאי. אפשר לעשות תנאי לומדים זאת, לומדים זאת מבני איגוד ובני רובם, שמוישה רבנו התנאה איתם, אם הם יצאו למרחום בארץ ישראל יקבלו את חלקם, אם לא, לא. עכשיו יש מחלוקס, האם בחליצה, או בכל דבר שאי אפשר לעשות על ידי שליח, כמו חליצה, שלא יכול לשלוח שליח לעשות חליצה, מועיל תנאי או שלא מועיל תנאי? התנאי כאילו לא נעשה. בזה הם נחלקו, וכמה מדובר שהוא עשה חליצה על ידי תנאי. למשל הוא חלץ לה על מנת שתיתן לו 200 זוז, והיא לא נתנה לו את 200 זוז. מר סובר, יש תנאי בחליצה. חכמים סוברים שיש תנאי בחליצה, וכיוון שהוא לא קיים את התנאי, החליצה לא חלה. וכיוון שהחליצה לא חלה, הנשארה זיקה. אז מה עם הבלשון של זיקה סיבומין חל? הוא אמר סבר, רבי סובר אין תנאי בחליצה, ואפילו שהוא עשה תנאי, התנאי כאילו לא נעשה, והחליצה קיימת, אפילו שהיא לא קיימה את התנאי, היא נותנה לא לו לא עם זוז, ממילא החליצה הבקיעה את הזיקה, ולא שייך לקדש אותה בזיקה סיבומין. אבינו מאדקולה עלמי יש תנאי בחליצה. רש"י מדגיש אפילו שרבין אומר דקול עמי יש תנאי בחליצה, למעשה ההלכה לא כך. הלכה אין תנאי בחליצה, אבל כך מעמיד רבין את המחלוקה סקן. ואוכל בתנאי כופול כמי פליגב. שם בני גודו בני רוב היה תנאי כפול. מוישה רבין אמר להם, אם תילחמו בארץ ישראל תקבלו, אם לא תילחמו לא תקבלו. השאלה כשהוא עושה תנאי בלי להכפיל אותו. וכאן מדובר שהוא לא הכפיל אותו, הוא לא אמר לה, אם תתני למוסאים זוז החליצה תתקיים, אם לא תתני להחל רבי סרוור צריך תנאי כופול, וכאן שהוא לא עשה תנאי כופול, ממילא התנאי לא חל, ולכן אפילו שהיא לא נתנה לו מסיים זוז, החליצה קיימת, ולכן פקעה זיקה, אפשר לקדש אותה בזיקה סיבומין. ומרס ומחכמים סוברים לא ביניה תנאי כופול, ממילא התנאי חל אפילו שלא הכפיל אותו, שהתנאי חל והוא לא קיים את התנאי, היא לא קיימה את התנאי, אז החליצה לא חלה, ממילא יש כאן זיקה, ואפשר לקדש אותה בזיקה סיבומין. עד כאן דף נו